יקיר היהובים, היום צריכים להתפלל על יש יהודי אחד שהם רוצים אותו להרוק כעת. נתנאל ארווין בן ציונה. החליטו היום, גדולי לעצור החליטו לבקש רחמה לקודש ברוך הוא. הם מתנהגים בצורה מחפירה, אין מי שעזור לקודש ברוך הוא. וגדולי ישראל אמרו לנו, חייבים להתפלל עבורו, שהקודש ברוך הוא יעשה ניסים לפלוט וישחרר אותו. כן. תראו, אני רוצה להגיד לכם, הכוח של התורה הוא נוי רואי ונוי כמה שהוא גדול. הכוח של התורה הוא גדול. ולכן כולנו נתאמץ כולנו יחד, להתפלל יותר, לעשות חסד יותר, לעשות כמה שבירותינו, והקודש ברוך הוא יראה לנו ישועס ונחומו, ישוונו עמה. אמן.